לחיים, הרב אלכס. משיח נאו. משיח נאו. אחי, אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. אחי המלך. שהכל נהיה בדברו. אז מה אמרת בהתחלה, שהיה לך פודקאסט וזה, היית עושה פודקאסט? לא, עשיתי כמה פעמים, אבל בנושא אחר. איזה נושא? דירה בתחתינים. כן, נושא דירה בתחתינים, בנושא אחר, נדל"ן, נתאבק, קדוש ברוך הוא להיות להתברך דירה בתחתונים, אבל אנחנו פה באנו לדבר על משהו אחר, אני מניח, כן? באנו לדבר על הרבי. על הרבי. סתם, באנו לדבר על הרבי, ואיך הרב אלכס חווה את הרבי כל רגע בחיים שלו. זה בעיקר. וואו, שאלה... אתה יודע מה, אני אדייק את השאלה יותר? כי אמרנו שבעצם נעשה שאלת פתיחה לכל רב, שבשאלת פתיחה אנחנו נשאל אותו על הרבי, כי צריך להתחיל כל דבר עם הרבי, נשאל אותו על הרבי, מזווית שונה, כל רב לפי המקום שהוא הגיע ממנו וזה. אז אתה, הרב אלכס, אתה לא הגעת ממחוזות חבדים. נכון. ובחור שגדל לרבי, וכל היום מחדירים לנו רבי, וללמוד תניה בעל פה ורבי, מינקות, כן. מינקות. עכשיו בן אדם שמגיע מבחוץ, אוקיי? א', האם בחוויה שלו זה יותר קל להתחבר לדברים, או יותר קשה להתחבר לדברים? וב', מה יש לרב להגיד לתמימים על הדבר הזה? שאלה מצוינת, בהשגחה פרטית, התוועדתי על הנושא לא מזמן, כן? הגעתי לבחורים בישיבה מסוימת, אבל החבר'ה שם, אתה רואה שהם קצת, קודם כל הם בחורים צעירים, הם הגיעו עכשיו לישיבה, זה שיעור א' בישיבה קטנה, ואתה יודע, הגיל הזה קצת יותר קשה להתמקד ולהתפקס, ודיברתי דווקא על השאלה הזאת ששאלת, כאילו סיפרתי סיפור, בעצם להראות להם מאיפה באתי, בהתחלה קצת כעסתי, ואחרי זה הבנתי שהכל בהשגחה פרטית, כי זה לימד אותי להעריך את מה שיש לי בידיים. ושאין כן, או יותר קשה לילד שקיבל מגרסא דינקותא את העניינים האלה, ועד שראיתי אפילו את הבנות שלי, מרגע הלידה אני שומע את חמותי, אומרת איתם פסוקים. זאת אומרת, לעשות להם החתמה. אפילו שהן לא מבינות כלום, ולא זה, תינוקות. תוהי ציווה לנו מוישה, מורשה קהילת יעקב, יש שיחה של הרב על זה בשמחת תורה, שבעצם כאילו, מה אתה מסביר דברים כאלה נעלים לילד שהוא רך בשנים? מרגע שהוא יודע לדבר, ועוד תינוק, כאילו בן יומו, הוא בכלל לא מבין. אז אני אומר, יש את המעלה שבזה, שזה בא מגיל ינקות, זה נראה חלק ממך, כאילו בחיים שלך, אבל לפעמים יכול להיות לבחור מסוים, מכיוון שזה הדבר היחיד שהוא קיבל, והוא לא ראה את הצד השני, אז יכול להיות לו לפעמים ספקות בעניין. דרך אגב, זה גם שיחה של הרב מאוד מעניינת, על המדרש, אוריין תליטאי, בחודש תליטאי, לעם תליטאי, על ידי תליטאי, והרב מסביר, התורה היא מדברת באחדות השם, מה עם השלוש הזה? מה דחפתם את השלוש פה לשיחה? אז הרב מסביר שבאמת, כל עוד ואתה מגדל מישהו ב100 שערים, והוא לא יודע שיש עולם חוץ מזה, וזה נחמד, וזה טוב, וזה יפה, והוא באמת, אבל יכול להיות שהוא ילך כמה רחובות, לא רחוק משם, והוא יתחשף לעולם אחר, יכול להיות שיהיה ערעור רציני, רעידת אדמה בעולם שלו, ואז הוא יכול להגיע למחוזות שאף אחד לא ציפה, כי בעצם אין לו שום חסינות, הוא לא קיבל שום נוגדנים לעולם הזה. ואז יכול להיות... כל מה שהוא האמין הוא מתערער לו פתאום ונופל לו לכן צריך לבוא השלישי, בתור בן אדם שהכיר את העולם, לצערי, ואני אספר לך סיפור מאוד חזק שהיה לי, כן, זה ככה בדידי אב העובדה, הכיר את העולם, אחרי זה הכירו לי את האלוקות, ואחרי זה את חסידות חב"ד, אז פתאום, זה זעזע אותי לגמרי, אבל בצד החיובי של העניין, כן? להפך מהבחור מ100 שערים. ורק אחרי זה הבנתי שיבוא השלישי ואחיה ביניהם. שמה זה השלישי? זה השלישי שזה כבר מתקבע אצלך. אתה יודע שיש עולם,
ואתה יודע שיש אלוקות, ואתה בוחר באלוקות. זה כמו שמספרים על הרב הרש"ב, שאם אני לא טועה אחד העם, נכנס אליו ליחידות, אם אני לא טועה גם היה סוג של משפחה של הרב הרש"ב, כל פנים מכירים את אחד העם, היה מראשי הציונות, ושהוא יצא מהרב הרש"ב, הרב אמר עליו, הוא מכיר את ריבונו, הוא מתכוון למרוד בו. הם היו תלמידי חכמים כמה מהציונים, והם פשוט פרקו עול בכל מיני סיבות. אבל הם כאילו המציאו תורה חדשה, דת חדשה, שהכל מסתובב סביב נקודה של בעצם, אם התורה באה לאחד את עם ישראל, באה לצרף את הבריות, בוא נצטרף סביב רעיון הציונות, מה צריך את התורה? זה היה טעות חמורה, אבל ככה הם עשו, ושהם יצאו, אז הרב הרש"ב אמר עליו, הוא מכיר את ריבונו, הוא מתכוון למרוד בו, וששאלו אותו, מה הוא אומר על הרב הרש"ב, הוא אמר, הוא מכיר את העולם, הוא מתכוון למרוד בו. זאת אומרת, הוא יודע מה זה עולם, הוא לא איזה... הוא לא מנותק, הוא לא חי באיזה מהשערים לא, הרב יודע בדיוק מה קורה בעולם. הוא יודע את כל המדורים, את כל העניינים הכי נמוכים. הרב האמצעי שצפה דורו מחטאת נורים של מישהו אחר, והרב אומר, ידוע כמה אין שייכות, רלוונטיות לאדמו"ר האמצעי לעניינים שכאלה. כי הוא היה למעלה מעולם לגמרי, עד שלא הכיר צורת מטבע וכו'. אבל צפה דורו. זאת אומרת, הוא היה מחובר לעניין, הוא לא שייך לזה, אישית, אבל... מחובר לחסידים, מחובר לחסידים. אז אם אנחנו חוזרים שוב פעם לתומים. כן. התמימים פה יודעים את העולם. נכון. עכשיו, איך בחוויה האישית שלנו, שגדלנו על הדברים, ותשמע, אפילו אני אומר תפילה. אתה אוחז אשכרה שאנחנו יושבים בבית כנסת, 20 אנשים בוגרים, שבזמן שלנו אנחנו יכולים ללכת לעשות כסף וזה, ואנחנו יושבים ומתפללים. מה זה מתפללים? מדברים פה עם ישות רוחנית. תשמע, בן אדם שגודל לדבר הזה, הוא לא קולט. אז איך א' אתה הגעת לדבר הזה? וזה גם נראה לי ללמד את התמימים, כאילו, איך אני כל הזמן במודעות בחיים האישיים, כאילו, כל הזמן קולט מה אני עושה, וקולט עד כמה זה... תשמע, זה חזק, קודם כל זה... רציתי רק לסיים ולהמשיך לשאלה, אני רואה שיש פה הרבה נושאים שבאמת צריך לברר וללבן ולדבר עליהם, ולשמוע אותם מכל מיני כיוונים, כי באמת אני חושב שבסופו של יום, זה בדיוק מה שבאתי לספר, חזרתי מהתוועדות, לא הייתי חבדניק עדיין, חזרתי מהתוועדות שבבית כנסת חב"ד בקריית מוצקין, הרב דרוקמן, הגעתי הביתה, ישבתי עם ההורים, אז עוד אכלתי בבית, אחרי זה שניתי חב"דניק, כבר לא הייתי אוכל בבית, הייתי אוכל אצל הרב, אכלתי בבית והייתי קצת מבוסם. ואז אני זוכר שבתור בעל תשובה כתוב שמתעוררים דינים על האדם. אז קצת כעסתי על ההורים שלי. ההורים שלי... כעסת שמה? כן, מה אתה חושב? מה אתה חושב? למה כעסתי עליהם? שהם לא רואים את האור שאתה נמצא בו, לא רואים את האמת? גם, אז זה בהזדמנויות אחרות, אבל שם באותה שבת, הפריע לי למה הם לא גידלו אותי בחינוך יהודי. אמרתי להם, למה לא גידלתם אותי? למה לא שלחתם אותי לבית ספר דתי? וכמעט, עבדתי בכל מיני מקומות בעולם, בגלל שלא ידעתי שיש מציאות כזאת של בורא ושל תורה ושל מצוות, והם הסתכלו, אני הבן סכונים, הם הסתכלו אחד על השני, הם לא הבינו בדיוק למה אני חותר, כאילו, אמרו מה זאת אומרת, כאילו, ככה גדלנו, כאילו, זה מה שהיה אז, לא היינו שם. עכשיו אז הם היו, אחרי זה שאני חזרתי בתשובה, הם נהיו יותר שם, אבל כשהייתי צעיר, הם לא היו, הם היו במרוץ החיים, לא... ואז נזכרתי, בהשגחה פרטית, שאבא שלי, כשהייתי בכיתה א', בסוף כיתה א', נסגר בית ספר, עברנו לבית ספר אחר, ואבא שלי בדיוק, אבא שלו נפטר, דהיינו סבא שלי, ואבא שלי התחיל להתחזק. אז הוא הציע לי, בכיתה ב' במקום לעבור לבית ספר חילוני אחר, לא דתי, שאינו שומר תורה מצוות לעת עתה. אז הוא אמר לי, בוא תלך לבית ספר דתי. והוא הציע לי גם, אני זוכר לקנות לי איזה טרקטור חשמלי, שאז היה חידוש עולמי, כאילו היה את זה רק לאנשים מאוד עשירים. הוא אמר, אני אקנה לך את זה, אם תלך.
ואני לא הסכמתי, רציתי ללכת עם החברים. ואז, אז זה הבנתי לא באותה שבת, אחרי זה ירד לי הסימון שבאמת היה מקרה כזה, כי יש לי זיכרון צילומי לדברים, חוויות שהיו לי בילדות, וזה משהו שכן נשאר איתי. אבל אני כעסתי מאוד וזה, ואז הבנתי שקצת התבגרתי והתפתחתי רוחנית, שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעבור את המסלול הזה, כדי שיהיה, שהדבר יתקבע אצלי לא באופן של מובן מאליו, או חינוך מילדות, או שאני בחרתי בזה, שזה השלישי, כן? אני יודע יש עולם, יש אלוקות, והעולם הזה דרך אגב גם מעניין אותי, כן? עד היום. כן, גם עד היום, חלקים ממנו מעניינים אותי, חלקם פחות, חלקם יותר, חלקם מעניינים אותי, מה זה מעניינים אותי? שייכים אליי, אבל אני יודע שהם שטות והבלים, חלקים אחרים, הם אולי צורך, כן, כמו קליפת נוגה, שזה ממון והתפתחות, כזאת ואחרת. אז אני לוקח אותו ותמיד דואג לרסן את עצמי, כדי לא לאבד כיוון, כן? לדעת מה העיקר ומה הטפל וכו' וכו'. זה גם חייבים את האיזונים האלה. ואז אני אגיע לשאלה שלך, ששאלת בעצם, תחזור על הנקודה רק על אני אומר, אני עכשיו תומים בדת, ואני נולדתי לעניין הזה. אתה אומר, אתה בחרת, אתה הכרת גם את זה וגם את זה. אני נולדתי, מה שנקרא, דוס מחמד, גדלתי למציאות הזאת, הכל ברור לי, הכל פשוט לי, במרכאות, כן? אז איפה הבחירות שלי? אתה מבין? אני כן רוצה לבחור, אני כן רוצה... אני אגיד לך איך אני מסתכל על זה. איך? לפני שנה, שנתיים, היה פה איזו ישיבה של הצוות. לא משנה, אחד מהצוות, מאנשי הצוות, שהוא גדל כנראה בישיבות, וישיבות חזקות, הוא קצת יותר מבוגר מהילדים, מהבחורים פה, קצת יותר. והוא היה בגישה נוקשית יותר, אין לי בעיה גם עם גישה נוקשית לפעמים שצריך, כן? אבל הוא אמר איזה משהו, זה היה על תשרי וכו'. ויכול להיות שגם יש צדק בדבריו, לא שאני בא להגיד שאני חושב שאני יותר צודק, אבל אמרתי לו, אין בעיה שתעשו מה שתעשו, אני גם לא, אין לי אמירה פה בעניינים של קביעות כאלה, מה התוואי של הישיבה, אני בתפקיד אחר. אבל אמרתי לו, אבל אני הייתי רוצה שתסתכל על העניין מזווית אחרת. זה מה שכן הצעתי לו, והוא הקשיב לי. קטן שכמוני, אבל הוא הקשיב. ואני לא יודע מה הוא עושה עם זה, אבל אמרתי לו, אני מסתכל על העניינים בזווית אחרת. אני אגיד לך, הבחורים פה, אני מאוד מתפעל ומתפלא מהעניין שלו בישיבה. עם הקושי, ועם לפעמים גם שאני יכול להתעצבן, למה לא שם כובע או חליפה לתפילה, או... אבל אני אומר, כאילו, תשמע, בחור שבוחר להיות בישיבה, לא 24 שעות, שבועיים בערך, כן? מוותר על הבית, ובבית יש לו מיטה חמה, בטח יותר מפה, ויש לו את השקט שלו, ויש לו את הפלאפון שלו, ולא יודע מה יש לו בבית. כל אחד וענייניו, כן? יש אחד גם שיש לו בריכה, וראינו פה בחורים שהם גרים בסוג של אחוזות, כן? ובאים לפה להתקלב באיזה... כן, ואני אומר, שמה, ומישהו גם אומר להם, תלבש ותלך וזה, והם משתדלים, והם מנסים, והם לומדים, והם עושים סמיכה ושחיטה, וכל אחד, וספרות סתם, וכל אחד בוחר את המסלול שלו, או לפי השכבה, או לפי העניין שהוא בוחר בה. אתה אומר, זה לא מובן מאליו. והוא נמצא במרכז העיר, הוא לא נמצא באיזה בערים, בברנואה, או לא נמצא באלפים, או לא נמצא בלובביץ', הוא נמצא בצומת השוק, ברחובות, שרואים כל מיני עניינים לא שייכים, והוא בוחר להגיע. אני זוכר, זה היה פיצוץ, מתי זה היה? השנה, א' אלול, שנה או שנה שעברה, הגיע שיעור א', בחורים חדשים, לא, זה היה תחילת שנה שעברה, כמדומני, ובדיוק התחילה פה מסיבת רנס, לא, ואני בהלם, אני מסתכל, אני אומר, ריבונו של עולם, כאילו, מה, הם עושים את זה דווקא? ואז הבנתי שכאילו, תשחרר שנייה, זה הכל אלוקות, ותוך כדי אנחנו מדברים, הרב שניאור נותן הדרכה, בזה למעלה, ואני דיברתי וזה, וברקע רעש, והבחורים, ואני אומר, בוא'נה, זה אלוקות, הם יושבים פה.
הם לא יוצאים החוצה הם לא יוצאים פה, הם משוגעים. אני אומר, אני הייתי הולך בגיל שלהם, אני הייתי הולך. ואני אומר, בוא נראיתי, תשמע, אתה צריך להעריך את החבר'ה. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, הוא נהיה ענב מזה שהוא ראה את הדרא דעקבתא דמשיחא, הוא ראה אותנו, גם אותי, כל כן? יום בוחרים, כל יום בוחרים, כל כן. רגע. סנה קוצני, קטן, לא נותן פירות, אבל הסנה בוער באש ואיננו הוא קל. והוא עומד עם כל התאוות של העולם הזה באש הזאת, והוא מחזיק מעמד, שומר תורה ומצוות, והוא בא להתוועדות, והוא בא לתפילה, והוא לומד. ומעניין אותו, ופה ושם. כן, הוא עושה את העבודה שלו. לא מובן מאליו בדור הזה, זה יכול להיות שקול גם לבינונים בדורות אחרים. ככה אני מסתכל על זה, אולי קיבלתי מבחוץ. כן, כי בא בחור מישיבה, ששם יושבים עליהם הדק היטב הדק, ועכשיו קצת משחררים, אז הוא אולי קשה לו יותר, ואני מבין אותו. כן. אני מסתכל על זה בצורה אחרת, וטוב שבאתי משם, אני מודה על כך. טורף. שינית לי את ההסתכלות. חיים. עכשיו מתחיל ההתוועדות. שמע, זה רעיון, אתה יודע מה, זה רעיון גאוני, איך עלה לכם הרעיון לעשות את הפודקאסט? לא יודע, היה סתם, פתאום הערה מהשמיים. היה בראש תקופה. כן, איכשהו מישהו זרק. הוא הגיע לפני יומיים, יוסקה מגיע לפני איזה יומיים, אומר, טוב, מכינים לשבת חופשה הקרובה. טוב, אז מכינים לשבת חופשה הקרובה, אז ככה זה היה. כן. אז רגע, בוא נתחיל מההתחלה. אתה בעצם נולד במשפחה שהיא לא שומרת תורה ומצוות, נכון? אמת. וחי את החיים, איזה גיל אתה מתחיל להתקרב? אני מתחיל להתקרב אחרי צבא, אני נוסע לטיול אחרי צבא, הלכתי לעבוד, חסכתי כסף, נסעתי לטיול אחרי צבא. איפה היית? הייתי במזרח, בהודו, בעיקר, הודו, נפאל, אחרי זה תאילנד, לא כל כך מצא חן בעיניי, אני אולי אסביר למה, אבל בהודו היה איזה תנועה כזאתי, כן, לפני שחזרתי בתשובה, שהכשירה אותי להיפתח למשהו אחר. זאת אומרת, שם אין ביקורת, כאילו אם תלך בצורה כזאת או לא צורה כזאת, זה לא מעניין אף אחד, כי אתה לא, הכל שם מוזר, בלאו אחי. נקרא בז'רגון, בלשון של המטיילים העולמי, כן, לא היהודים רק, נקרא תיאטרון האבסורד. עוד, אתה יכול לראות פילים הולכים ברחוב, פרות בתוך חנויות, מישהו עומד באי תנועה מוכר מסמרים, מישהו באמצע הרחוב מבקש תבוא תשקל ותשלם לו כסף, כל מיני דברים לא מובנים, הכל שם המלצה, כאילו אין סדר והדרגה. ואז אתה אומר, גם אם אתה מוזר, אף אחד לא מסתכל עליך בעין ביקורתית. ואז דווקא מתוך המקום הזה שיש לך את כל האפשרויות, אתה שואל מי אני בעצם? מה אני עושה? והיה לי איזה משבר, שבעצם נסעתי באונייה לאחד האיים הכי אקזוטיים בעולם, אנדמן איילנדס, והגענו שם, בדרך לשם, אז כאילו מצאתי את עצמי על אוניית מסע, שעשו שם דרגשים בבטן של האונייה, היה ריח של שתן, ואכלנו אוכל חריף, זה מה שיש, כאילו אין לך מה לאכול, אתה אוכל אורז עם רוטף חריף, אתה מתעדה. ובלילה אתה יושב הרבה, על הסיפון של האונייה, בדרך ואתה מסתכל על האוקיינוס שמקיף אותך מכל הצדדים, ואתה מרגיש שאתה כזה קטן, ואז התחלתי לשאול מה אני עושה פה. אז חברים אומרים לי, מה זאת אומרת? אנחנו עושים לאנדמן, מה? כי הם לא הבינו את השאלה, אמרתי, לא, מה אני עושה פה? אנחנו באונייה בדרך לאנדמן, כאילו, מה, לא מבינים, מה עובר עליך? לא, אבל מה היה חסר לי שם שאני מגיע לפה? ואז התחילתי לשאול שאלה, מה אני עושה פה בעולם? כאילו, זה השאלה שלי.
מה אני עושה פה, באונייה הספציפית הזאת, או בדרך לאי כזה או אחר. מה התפקיד שלי? והם לא, את האמת שהסתכלתי עליהם, הם לא הבינו, כאילו, לא שואלים שאלות כאלה, כי הם לא ידעו שיש תכלית. אני גם לא ידעתי, אבל הרגשתי כאילו איזה קול קרה בתוכי, מה התפקיד שלך? מה אתה אמור לעשות? למה אתה פה? וכאילו אנשים באים אומרים, אתה פה בשביל ליהנות, להסביר את הזמן, אבל אני הבנתי שזה לא יכול להסתכם בזה. אז מה שקרה, שעברתי את מה שהיה באי, והיה מיוחד, אבל גם שם שראיתי, אני זוכר שהגענו לחוף, קראו לחוף הזה אבלוק, חוף 5. יש את האי המרכזי, ויש איים אקזוטיים, כן? ואני זוכר בתור בן אדם לא דתי, שלא מכיר יידישקייט ותורה ומצוות, אני זוכר, עמדתי מול החוף, התחלתי לבכות. כאילו שהגענו לשם, התחלתי לבכות. בעצם בכיתי, כי רציתי להגיד את המשפט, הפסוק, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. כאילו ראיתי את הצבעים, ואת החול הלבן, כמו קמח, ואת המים טורקיז, והכל שקוף, ואתה רואה ואתה אומר כאילו, מה זה? מה זה הצבע הזה? כן, אין צור כאלוקנו. מי צייר כאלוקנו? מה זה הצבע? כאילו, כמו שאתה יכול להתרגש מתמונה, מציור יפה, אז אתה קל וחומר שאתה רואה את המציאות, חיה ונושמת. מה זה המציאות הזאת? ואז התחלתי לבכות. וכנראה כל דבר כזה קרה לי לשאול מי זה, מי ברא את זה, מה אני פה בתוך כל הסיפור הזה. ואז זה קרה שחזרנו משם. הגענו לאיזה מקום עם המון עניים, ראיתי המון כמויות אדירות של הומלסים ותינוקות קשורים לעמודים, כדי שבלילה הם לא יתעוררו ויתחילו לסחול לכביש, היו קשורים. ואז נכנס איזה סוג של צער, כאילו, כי לא ידעתי מה אני עושה עם זה. מה התפקיד שלי לא ידעתי. כאילו איך אתה יכול לשנות את זה, לעזור להם, לפה, לשם? ממש ככה. אמרתי, מה אני עושה עם זה? יש לי כסף. חגוב אין להם מה לאכול, והם חיים ככה, זוכר, נתתי לאישה, יש לי תמונה כזאת, נתתי לאישה את השק שינה של אלפיניסטים, אחי הביא לי אותו, ובאמת לא היה לי שימוש בו, ונתתי לה את זה, והיא כאילו, אתה יודע, אנשים כאלה, היא חיה על קרטון, ואני מביא לה כאילו, כמו איזה מזרון, זה כמו להביא מרצדס לבן אדם פה ברחוב, והיא לא מבינה מה אני מביא לה, והיא קיבלה את זה, שמה את זה מתחת לראש. אוקיי. אבל זה לא הספיק לי, כי התחלתי לבכות עוד פעם, ולא הבנתי מה אני רוצה מעצמי. ואז קמתי לאיזה שלב, ירדתי לאיזה פיצוצייה כזאת, זה נקרא שם דאבה, כן? ופרעתי $100 לכסף הודי, כסף לרופי, והתחלתי ללכת למקום הזה, מגרש ענק של כל ההומלסים, התחלתי לחלק להם כסף, שים להם מתחת לקרטון, ומי שהיה ער לקח את זה, והם כאילו, בשבילהם זה היה איזה משהו, כאילו, מי זה, זה כמו איזה סוג של גואל, כן? בקטנה, כן, הם יודעים שעם דבר כזה, הם קמים בבוקר, הם קונים אוכל לכל המשפחה, נגיד. ואני חילקתי, והרגשתי שזה משהו מקל עליי, פיזית ונפשית. פיזית בריאות, שחרר לי את המועקה שהייתה לי, ישבה לי שם, ופיזית ורוחנית, הרגשתי שאני עושה משהו, נותן, מועיל, משפיע. יאו. ואז אתה מסיים את הטיול, וחוזר לארץ, ואז בין כמה אתה? 22 וחצי. אז טיילת לא הרבה זמן. 7 חודשים. אתה חוזר לארץ, והתחושות נעלמות, מה קורה עם התחושות האלה? בעיקרון, העולם היה סוחף אותי. ממשיך את החיים. ממשיך את החיים, לדעתי, הייתי ממשיך את החיים, אבל בהשגחה פרטית, זה רב חכם, מי שמכיר אותו, הרב מיכי יוספי, הוא, דרך אגב, היה נזיר בודהיסטי, הוא עזב את הדת, והגיע להיות נזיר הבנתי, בטיבט, אחרי זה הוא הגיע לאוסטרליה, באוסטרליה שם פגש אותו הרב יוסי גינסבורג,
הרב והראש ישיבה של רמת אביב, הוא היה שליח באוסטרליה. הוא ראה אותו, הוא קלט שהוא יהודי, הוא היה עם... שיער ארוך וזה... יכול להיות, עם הלבוש של הנזירים, יכול כל להיות עם ההצגה. קרחת גם, כן. אני לא יודע איך הוא היה, מעניין. מעניין אם יש תמונות מזה, אבל הוא קלט אותו והתחיל ללמוד איתו טניה, והוא התחיל להתקרב לחסידות. היום הוא חבקוק כזה, הוא יהודי מאוד רוחני, כן, הכל. הוא היה אצל הרב, ראיתי פעם תמונה שלו אצל הרב, ופגשתי אותו. היה לי מפגש מאוד מעניין, בהודו, והוא השכיל... פגשת אותו בתור כאילו חבדניק? לא. בתור כאילו חבקוק? הוא היה שם, כן, חבקוק. הוא היה חבקוק, אני הייתי קוקו, חבקוקו. רק חבקוק, למי שלא יודע, זה, יש כאלה חבר'ה שהם חב"ד, ברסלב, והרב קוק, הם לומדים את התורה של כולם. כן. אז זה חבקוק. כן. הוא רוחני כזה, מאוד רוחני, יהודי מיוחד, והוא כנראה לקח את הטלפון שלי, כי באתי לשאול אותו שאלות אחרי המפגש. זה הפעם הראשונה שנפגשתי עם יהדות. מה הוא עשה? איך נפגשתם? סתם ככה באמצע הרחוב? בהשגחה פרטית נפלאה, אני הלכתי לקנות ספר. הבנתי שאני חייב לקרוא משהו. הלכתי לקרוא ספר, ובאמת לא כיוונתי לספר יהודי, וגם לא לקחתי ספר יהודי, אם אני לא טועה, זה היה האלכימאי שלקחתי, כן? אבל באותו יום שהלכתי לחנות ספרים, בעוד לקחת ספרות בכתב שלנו, אז היו שם קבוצה של חבר'ה, לא דתיים גם כן, חבר'ה שהתחילו להתווכח. מה, אתם הולכים בבית חב"ד, לא הולכים בבית חב"ד? אז אמרו להם, כאילו, יש בית חב"ד, כאילו, יש ארוחה בבית חב"ד, שומעים סיפורים, ואחרי זה נלך לחגוג. אני שמעתי אוכל, וזה, אוכל בחינם, הנעתי ונסעתי. ושם ישבתי 1.5 שעה בערך, ראיתי כאילו זה שפכו עליי מים קרים אחרי שהלכתי במדבר, כאילו, מבחינה נפשית אני מתכוון, ואני שומע את הסיפורים, ואני לא מבין מה זה עושה לי, כאילו אני גם יושב בקשב, בריכוז, ובסוף השיעור ניגשתי אליו לשאול אם זה סיפורים אמיתיים. אליו זה לרב מיכי יוספי. כן. והוא הסתכל עליי, יש לו עין מזכוכית, מי שמכיר אותו, הוא יהודי יפה, גבוה, הסתכל עליי, שמע אותי בקשב, אמרתי לו, האם זה בובה מייסס? את זה ידעתי, תבין, למה? אני אגיד לך למה ידעתי מה זה בובה מייסס. למה? כי גרתי בחיפה בשכונה של ויז'ניצים. באדר, כן. ליד הישיבה, לא רחוק מהישיבה. אגב, אתה יודע מה זה ראשי תיבות אדר? מה? ערבים, דוסים ורוסים. כן, אבל אדר זה בהי, כן, אבל בסדר, איך? שוק שם זה... וואו. תשמע, שוק תלפיות. מי שלא היה בשוק תלפיות לא ראה... אני ראה מימיו. כן. היינו שם וואלה, היינו שם בחיפה, תקשיב. מנהטן קטנה למקום הזה, לא מנהטן, ברוקלין, שהיא. באיזה עניין? כולם סוממים. כן, משמור. מגעים שם. במובן הזה. כן, יש שם ג'אנקים, כן. בתקופה שלכם במיוחד. כן, אני מדבר על תקופות שעוד... לא, גם אז היה. אבל כנראה לא באותה כמות. העולם הולך ואתה יודע, יש ירידת הדורות. אז הוא... חיים לחיים. שאלתי אותו אם זה בובה מייסס, אז הוא אמר לי הוא אמר לי זה בצורה מצחיקה, ואני זוכר את המבט שהיה לו, והוא התקרב אליי מאוד, כאילו, כמעט האף שלו ושלי נשקו, כאילו, ממש, והוא הסתכל עליי בעיניים, והוא אמר לי שהבעל שם טוב אומר, או שאמרו בשם הבעל שם טוב, אני לא זוכר איך הוא אמר את זה, שמי שמאמין לסיפורים של הבעל שם טוב הוא פתי מאמין לכל דבר. אז אמרתי לו, אז מה, למה פה התבשת אותי 1.5 שעה, כאילו, מה? אז הוא אמר לי, אבל תקשיב, בסוף האמרה, שמי שלא מאמין לסיפורים של הבעל שם טוב, הוא כופר בהשם אלוקי ישראל. ואז הוא הסתכל עליי, והצביע עליי, ומה אתה מעדיף להיות, והסתכל עליי במבט כזה נוקב במרחק של 0.
ולא ידעתי מי זה הקדוש ברוך הוא, כי זה הפעם הראשונה אבל החלטתי שאני לא רוצה לכפור במציאות הזאת שנקראת קדוש ברוך הוא. לא ידעתי מי זה ומה זה, מה זה אומר לכפור בו או לא. ואני זוכר שאחרי איזה חודש בערך ירדנו לאיזה מקום, ירדנו לקוצ'ין ואחרי זה למקומות אחרים, והיה שם מקדשים. שהמקדשים האלה זה אתרים תיירותיים גם, כי זה הכל מורכב מאלפי פסלים, השם ישמור. כל נגיד העמודים, זה הכל עמודים עם מאות פסלים בעמוד, כאילו, עם מחשימם, כאילו, עבודת אומנות, בצד של הצד האחר. ואני נכנסתי, אבל משום מה, לא יודע מה, אני לא יודע להגיד עד היום, כאילו, כי לא ידעתי שזה אסור, שזה איסור גמור, פשוט הרגשתי שחונקים אותי, כמו תופסים לי מגבת, תופסים לי את הצוואר, ומושכים משתי הכיוונים, ונחסם לי ואני התחלתי להיות חיוור, ופשוט ברחתי משם, ברחתי. בדיעבד אמרו לי חברים, כאילו, מה הלכת? מה יש לך? בוא תראה. אמרתי, לא יודע, לא יכול להיות שם. אחרי זה הבנתי שזה יריק ואל יעבור, אבל כנראה נדלק בי איזו נקודה כזאת, שהבנתי שזה לא מקום בשבילי. גלגלנו, אז הנקודה שחזרתי לארץ, אחרי כל הטררה והעניינים. לקחת את המספר שלו? לא, אז אני לא זוכר, אבל כנראה הוא לקח, הוא היה חכם, הוא לקח את הטלפון, או את הכתובת, והוא שלח לי דואר הביתה. ואז הגעתי, רציתי מאוד לראות אותו. באמת לא עניין אותי כל כך השיעור, אבל עניין אותי לראות אותו, והלכתי לראות אותו במרכז הכרמל, היה שם במרכז חורב, מרכז שנקרא מעמקים, ממעמקים או מעמקים, לא זוכר, והיו שם שיעורים מאוד מעניינים, הזמינו כל מיני מרצים מעניינים, הרב יובל השארוב, כהן השארוב, ואותו, עוד כל מיני. זה לפני כמה שנים? סבסקי. זה לפני כמה שנים? 20 שנה? יותר, כן, יותר אפילו. 23 שנה. וואו. עתיק יומין. אתה קורא עתיק יומין בחסידות, זה היה מדובר עליי. מי שלא הבין את הדרגה הזאת עד היום. כן, כן. רגע, אז אוקיי, אז אתה מגיע למרכז חורב הזה, ושומע את הרב מיכי יוספי. באתי לראות אותו, את האמת, לראות את הדמות שלו, כאילו, ושמעתי את הניחוחות הזאת עוד פעם, את השקט הפנימי הזה, את הדברים שנאמרים בצורה מסודרת, והרוגע הזה פתאום הבנתי שאני שייך לזה. לא שאני שייך לזה, אני לא יכול לחיות בלי זה. כאילו, לא הבנתי עד כמה, אבל הבנתי שאני חייב לשמוע את הדברים האלה מעת לעת, כן? ואז הייתי מגיע, מדי פעם הייתי נוסע מהקריות, ההורים שלי כבר עברו לקריות, כן? עברנו כמה 10 גלויות גלתה לובביץ', ההורים שלי עברו מהקריות, מהדר, לאחוזה, אחרי זה למסדה, אחרי זה עברו לקריות, ואני הייתי נוסע מהקריות למרכז הזה, והייתי שומע שיעורים. לא, אני חושב שפעם באתי בבוקר, ללמוד שם, אבל... ואתה לא מנהל אורח חיים דתי, לא כלום. כלום בינתיים, כן. אוקיי, אז משם לאן אתה, איך זה מתפתח? וואו, אני חוזר אחורה בזמן, אתה מחזיר אותי, אני הספקתי לשכוח את זה. אז פתאום התחלתי לקבל כל מיני החלטות טובות, הייתי קורא תהילים, הייתי הולך לטבול במקוואות קרים, והייתי יוצא ממקוואות קרים בכל מיני מעיינות, הייתי מרגיש כאילו בני אתה, אני היום ילדתיך, כאילו נולדתי מחדש, רגוע, שלב, כל הזמן הייתי מאוד מאוד סוער. סוער, כן. זה היה מרגיע אותי, הייתי מרגיש שיש פה משהו שכאילו יש לי איזה קשר ישיר עם הבורא, אתה יודע, זה אפילו היה מסוכן, כי... כן, אתה צוחק, אני כאילו פתאום התגלה לי אור כזה גדול, כי הייתי מרגיש שאני כאילו אף פרסאות באוויר, כאילו, אתה יודע, אם לא חושב שאני משיח, חושב שאני הסגן שלו לפחות. ולא לך אף אחד שידריך אותך בתקופה הזאת, כלום, זה הכל אתה... לא, כן, זה היה מסוכן. אתה עם עצמך. זה היה מסוכן, את האמת. אני אגיד לך למה זה היה מסוכן, כי הייתי בתנועה כזאת חזקה של רצון, בלי שוב, לא הבנתי את המטרה של כל הסיפור,
לא הבנת את חוקי הפורמט. כן, כן, כן. חוקי החשמל, כי אתה יכול לקבל קצר, ברמות שהייתי לומד חסידות, ובקושי הייתי יושן. וואי, וואי. ואז לאט לאט גם המערכת עיכול שלי לא תפקדה. לא הייתי רזה כזה, כן? המערכת עיכול שלי לא תפקדה, כי לא הייתי יושן, אז הגוף שלי כל היה בסטרס, אז הקיבה שלי הייתה נחסמת, והייתי כל הזמן רוצה ללמוד, וגם בלי איזון עם הלכה, אתה יודע, יותר מדי. רק אחרי זה, ברוך השם, נחשפתי לכל מיני אנשים צדיקים, וכמו הרב מרדכי שיינברגר, הרב של הרב יובל כהן השארוב, שהוא מקובל, והרב יוסף שוורץ, שהוא אחד מהל"ו, הוא היה מסובב עם הרב מרדכי אליהו, הוא היה ניצול שואה, כן? הרב מרדכי אליהו היה קם בין פניו תמיד שהוא היה מגיע. איש בעל מופתים, של סיפורים, היה לי גם סיפורים אישיים איתם. כל מיני גם אנשים שהתחילו להדריך אותי, כאילו, שלהתחיל ללמוד הלכה, אז הייתי שואב לומד הלכות, והייתי מקיים יותר מצוות, אז זה נתן לי הרקה, חיבור לקרקע. אז זה הרגיע אותי קצת, כן, כי עוד לא הייתי נשוי, עד שאישה באה, ואתה יודע, קרקיעה אותך. רגע, אבל זה אתה עדיין לא חבדניק. תקע אותך באדמה. כל זה אתה עדיין לא חבדניק. כן, לא חבדניק, לא. אוקיי, אז מה מתפתח אחרי זה? איך אתה בעצם מגיע להכיר את אשתך ולהיות חבדניק וכל וואי, זה סיפור מצחיק. זה סיפור מצחיק, חבר'ה. אתם מחזיקים בכיסא, קניון, זה אחרי, זה כבר... זה גם סיפור מצחיק, אבל זה עוד הרבה לפני. זר, אתה לא יודע איפה החבר'ה שומעים את הפודקאסט, שלא פתאום... וואו. פוצצו מצחוק באמצע... החיים מצחיקים, כאילו, עברתי מסלול, אני אומר לך, כאילו, מזל שהדריכו אותי, גם הובילו אותי למקום הנכון, כי חשבתי שהמטרה היא דירה בעליונים, רציתי כל הזמן לעלות למעלה, להתנתק מהעולם וכו', והייתי ברסלב כזה מורעל, לא יודע אם אני חושב, אתה יודע, היום אני חושב על זה לא הייתי ברסלב, לא הייתי כלום, סתם פורק קול, מה זה פורק קול? לא פורק קול, כאילו, אחד בלי הדרכה, בלי משמעת, כאילו עושה מה שבא לי. אתה יודע, בלי רב ובלי כלום. פריק פריק של הקדוש ברוך הוא, כאילו חושב שאתה עובד איזה מישהו, אבל בסופו של יום אתה... עובד את עצמך. עובד על עצמך, עובד עליו, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל אתה לא שם, וזה גם... אתה מקבל סתירות בדרך, כי כנראה הקדוש ברוך הוא רוצה שתגיע למקום הנכון, או שאתה קורא את המפה נכון, אז אתה מבין שמשהו פה לא תקין. כמה אנשים שהם קדושים, כן? והדריכו אותי. זאת אומרת, היה לי רצון להתחתן. ואז התקשרתי לרב מרדכי שיינברגר, לא דיברתי עם הרב השארוב, כי למדתי רפואה סינית אז, כן? והוא היה המורה שלי, רפואה סינית, אבל הלכתי לרב שלו, כן? התקשרתי אליו, לא הלכתי. ואמרתי לו, אם עליי לצאת לשידוכים, אז הוא אמר לי, בן כמה אתה? אמרתי לו, אני בן 26, 25 הייתי אז. אז הוא אמר לי, נו, את בן 18 לחופה, אתה כבר מאחר כמה שנים. נתן לי אור ירוק. טוב, אור ירוק. אז באתי לנתק את השיחה. לא אמרתי לו את השם שלי, הוא לא היה מכיר אותי ממש, כן? אז לפני שסיימנו את השיחה, הוא אמר לי, רק תחליט, מה אתה, ברסלב או חב"ד? ככה. ואני הייתי בהלם, למה? אני אסביר לך. אני הייתי ברסלב בעיקרון, אבל התחלתי ללמוד טניה. והטניה מאוד מאוד שינה לי, לא כי אני רק למדתי, כי אני לא מאמין שהבנתי ממש למה התכוון המשורר, אבל הייתי הולך לשיעורים של איזה חבדניק, שהוא דמות מאוד מעניינת, מאוד מעניינת. היה שודד בנקים לשעבר, שהוא גם מתקרב בשירותי בתי הסוהר, השליח של שירותי בתי הסוהר קירב אותו, והוא היה מעביר שיעור כל יום שני, אני זוכר, הייתי חוזר מהרפואה הסינית לישיבה בפרדס חנה, ישיבה כללית כזאת.
הייתי נוחת עם האוטובוס לתוך השיעור, ממש. והיה פוצץ לי את הראש, כאילו מה זה פוצץ לי את הראש? הוא היה פשוט משנה לי את כל התפיסה של מה שחשבתי. והוא היה מעביר את זה בצורה מאוד מאוד מעניינת, מאוד בשפת רחוב כזאת, אבל היה לו משלים והסברים. אפילו היה לי חבר שלמד פה בדעת, שהיה פה ישיבה של בחורי תשובה, של בעלי תשובה, הייתי איתו בשליחות בהודו אחרי זה, רואי ליצור. זה יום אחד נתתי לו לשמוע איזו התוועדות שלו, כי סיפרתי לו עליו. אז הוא, כי אחרי זה הייתי איתו בקשר והכל. אז השמעתי לו, אני זוכר באמפי, העברתי לו איזה התוועדות של איזה שעה וחצי, אמרתי, תדע לך, שזה לא בן אדם רגיל, זה בן אדם שהוא לוקח את הנקודות הכי גבוהות של החסידות, וממשיל אותם בעניינים הכי פשוט. הוא אמר, זה אומנות, אומנות לגמרי. והוא פשוט היה מטלטל אותי, פשוט מזיז, עושה לי כף הקלע. ובאיזה יום אחד, היינו הולכים מעט לעת גם לשיעורים אצל האלמנה של מאיר אריאל, כל יום חמישי היה שיעור, נראה לי, אולי השיעור מתקיים עד היום. מה, היא חזרה בתשובה האלמנה של מאיר אריאל? מאיר אריאל היה בתהליך תשובה לפני שהוא נפטר, כן? וואלה. כן. הוא היה מוציא שירים ממש בסוף שלו? ידוע מפורסם. הוא הוציא שירים ממש בסוף שלו? זה אני לא יודע, זה אני לא יודע להגיד לך, אבל אפשר לבדוק את זה, אבל היה לו מחברות שלמות על ביורים של הגמרא, והוא היה בן אדם, יש גם רעיונות מאוד מעניינים, אתה יכול לראות עם רבקה מיכאלי שמראיינת אותו, והוא אומנם בלי כיפה, אבל הוא מדבר איתה כאילו שהוא נחשף למקורות של יהדות, ומה הוא רואה, זה הסתכלות מאוד מעניינת, בן אדם מאוד מעניין. אותו לא הכרתי, אבל ראיתי את זה אחרי זה, כאילו, דווקא לא מזמן, מישהו הראה לי. אז ישבתי, ראיתי את זה יום אחד שאכלתי, ככה ראיתי את השיח שלו, אפשר לראות את זה ביוטיוב, מאוד חזק. אז היינו הולכים לבית של אלמנה, והיה שיעור, וכל אחד היו באים כל מיני פריקים כאלה, ואני הייתי גם אחד מהחבר'ה הלא מוגדרים, כן, כאמור. הלא מחויבים לקנות. הלא מחויבים, בדיוק. לא נשואים לאף אחד. והם היו מעבירים, כל אחד היה אומר, זה היה מהזוהר, זה היה אומר מרב לוי יצחק מברדיצ'וב, מרב נחמן, והוא היה רב חיים גנון. הוא גם היה מגיע איתכם. היה מגיע, יושב, ובסוף הערב הוא היה מדבר. היה בערך ב2:30, 3 לפנות בוקר, והוא היה פשוט אומן. אני אומר לך, כולם היו פותחים את הפה, לא מדברים, היו המון אנשים, לא הם מדברים פשוט, והוא היה מעביר את זה בצורה מאוד מעניינת ומצחיקה גם. ואני, אחרי זה הלכתי להתוועדות י"ט כיסלב, פעם ראשונה בחיים שלי, הוא התוועד בבית של איזה מישהו חבדניק שם בפרדס חנה, ופעם ראשונה שהייתי בהתוועדות אמיתית, ואני יצאתי מההתוועדות, לא משנה מה היה שם בהתוועדות, הוא סיפר את הסיפור של המאסר שלו, ושל האדמו"ר הזקן, והוא עשה שם כאילו חיבור מאוד מעניין בעצם מה זה היציאה מהמאסר, כן, של כל אחד ואחד. הוא פשוט קם באיזשהו שלב, כאילו לא נגמר ההתוועדות, קם, אמר יחי, אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד, עשה תנועה עם היד ככה כמו הרבה, ויצא. ואני כאילו אמרתי להם, לאן הוא הולך? מה קרה? אז אמרו לי, זה הרב חיים. הלך. אני יצאתי משם, לא מצאתי את עצמי, לא הצלחתי להירדם כל אותו הלילה. לא משנה, לא נכנס למה עברתי באותו לילה, אבל פשוט לא הבנתי שאני... ופשוט נשארתי עד הבוקר, חבר'ה קמו לנץ, חבר'ה מהדירה שלי, חברים טובים. וקמו לנץ, ראו אותי, אמרו, אתה בא, תפילה, אמרתי לו, אני הולך הביתה. טוב, חשוב, אני הולך הביתה. זה היה נראה לי כמדומני יום רביעי. ויום חמישי באותו זמן יצאנו הביתה. זה היה אחרי שבועיים. אז חשבו, יצא יום מוקדם, אמרתי להם, אני הולך הביתה. אז אמרו לי, אוקיי, נפגש שבוע הבא. אמרתי להם, לא, אני חוזר הביתה. אוקיי, מה, שבוע הבא? אמרתי להם, לא, אני חוזר הביתה, אני חוזר לחב"ד, אני הולך לחב"ד. כי זכרתי חסד נעורייך.
זאת אומרת, הבנתי למפרע, מי קירב אותי. שהתחלת אז בהודו. בהודו, בתי חב"ד, זה... הרב מיכי יוספי זה לא חב"ד, כאילו פרופר, אבל אחרי זה הגעתי לשימי גולדשטיין, בפושקה, והייתי אצל ליפשיץ בקטמנדו. כל המסוכנים. כן, וכל אחד נתן לי איזה זפטה, ופתאום הבנתי שאני חב"דניק. אני הולך חב"ד, אני עכשיו מוכן לקבל את העניין הזה, להפסיק, כאילו להתחיל שליחות, לעשות משהו, כי הרב חיים תמיד היה אומר, תפסיק דמיין דמיונות, אתה לא צדיק, אתה לא צריך להיות צדיק. אתה צריך, אתה יודע א', תלמד א' מישהו אחר, אתה יודע ב', תלמד ב', זה מה רוצים לך. תעביר את העניין הלאה. יכול להיות ממך לא יצא חוץ מא', ב', ג', אבל אולי מישהו שתגיד לו ב' או ג' או ד', כן, לא משנה איזה אות שאתה תגיע, הוא יפתח את כל הצירופי אותיות, הוא יהיה בכלל איזה משהו מיוחד, אתה רואה כל מיני בעלי תשובה מאוד מיוחדים, שנדב כהן וכל מיני אנשים, זה אנשים שאתה אמרת, קרבו אותם, והם... יכול להיות שמי שקרב אותם לא הבין את הטניה כמו שהם מבינים. בטח. ומסבירים וזה. אז אני הבנתי, אני צריך לעשות מה שאומרים לי. אז זה כבר הרגיע אותי. זה נתן לי שלווה בנפש, שאני לא במרוץ אחרי אף אחד. אני צריך לעשות מה שאומרים לי. יש דרך, יש בוס. יש בוס. יש צבא. יש בוס. יש בוס. ואז התחתנתי והבנתי מי הבוס האמיתי. טוב, אז נראה לי שאנחנו נצטרך לעשות עוד פודקאסט עם הרב אלכס. למה, הדברים פה לא סיימנו את הדברים בכלל, אבל השעה כבר מסתיימת. אז נעשה שאלות מהקהל, ואחרי זה אתה צריך להכין איזה בדיחה ככה לסיום. לכבוד חודש אדר, כן? לכבוד חודש אדר, וגם כי תמיד אנחנו בעד בדיחות. אז דבר ראשון, לפני שבוע נפטר חמיכה. כן. אז תספר לנו עליו. וואי. אני אתחיל לפקוט. אני אומר לך בשיא הרצינות. טוב, נגעת בנקודה רגישה לגמרי. אני, ברשותך... אולי, זו לא שאלה שלנו פה, אז אולי... לא, זה אני דווקא... שאלה קשה, כי כל הסיפור של התמודדות עם אובדן ועם... כן, אבל אני אגיד לך, זה לא בגלל... זה לא אובדן רגיל, אתה יודע, נגיד אם הייתי בן, אז זה היה אובדן שבאמת, אתה יודע, זה אבא, זה משהו עצמי, כן? אז באמת לא הייתי בשל לענות לזה עכשיו, אבל דווקא בתור חתן, בתור אחד שבא מבחוץ, ואני מספר על הדברים לא בתור אבא שעבד, שזה כאילו דבר כואב, כי זה אבא, לא משנה מי הוא היה, אז לא הייתי בשל לזה. אני בתור בן אדם, שההורים שלי עד 120, חיים נצחים, 120 זה כבר לא בפירמה, כן? אז דווקא בתור חתן, בתור בן אדם שראה דמות, כן? ואני רואה הרבה אנשים, ואני מתפעל מהרבה אנשים, מכל מיני עניינים. אחד ידענות בחסידות, אני מתפעל בעיקר במידות טובות, כן? של אנשים שיש להם שליטה, אבל פה ראיתי בן אדם שפשוט מיוחד ברמות על, כאילו, איש שעובד על עצמו באופן טוטלי. זאת אומרת, לא ראיתי אותו אף פעם כועס, והיו לו הרבה סיבות לכעוס. וגם שהרימו עליו את הכל, כן? הוא לא כועס, הוא שותק. מי ירים עליו את הכל? זה בן אדם כאילו בקנה מידה שאי אפשר להבין, אני אולי אספר, אני לא יודע כמה זמן יש, אבל הרימו עליו את הכל והוא שותק. במקרים אני זוכר שהוא ביקש שיוציאו את העוגת גבינה מהתנור, כי נכנס שבת. אז אמרו לו, אתה יודע, יש את הזמן שלנו, את ה-18 דקות, למהדרים 22 דקות, אז שהם יוציאו את העוגה, ואמרו לו, מה הוא יוציא את כאילו, דיברו, לא משנה, מישהי מבאי הבית, דיברה כך, והוא לא ענה, הוא הלך,
ופתאום היה פיצוץ בארון חשמל, הלכה הפאזה, פשוט נכבה התנור. ועוד המון סיפורים כאלה, כן? זה... פעם אחת היה ערב כיתה ליד הבית, יש להם מקלט צמוד לבית, שהוא שייך למושב. והחליטו כמה אנשים שהם לא שומרי תורה מצוות מהוועד של המושב, שיהיה שם ערב כיתה. הם באו, שמו מוזיקה שם, והוא סעודת שבת, שומע מוזיקה. סיפרו לי, אני עוד לא הייתי נשוי לאשתי, אבל סיפרו לי שהוא ככה היה קצת בצער. הוא ישב בסעודת שבת, אכל, בערך ברכת המזון והלך לנוח. ושהם יצאו הילדים מהמקלט, היה ברק שנכנס באנטנה של המקלט, שרף את כל המקלט, נעלו אותו לאיזה 10 שנים, 15 שנה. נראה לי, לא מזמן השמישו אותו, שהתחילו בלגנים קצת בצפון, אז השמישו אותו חזרה, כאילו למקרה הצורך, אבל לא הכניסו שם אף אחד. הוא היה איש לא רגיל, כאילו, יש עוד המון סיפורים, אבל זה לא העניין, זה לא הנקודה, הנקודה היא באמת, היה בן אדם בשליטה עצמית טוטלית, והיה תלמיד חכם עצום, כאילו יודע את כל התורה, והכל בענווה. הוא עונה לך בענווה, תמיד בחיוך, מי שאומר לו איזה דבר תורה, הוא מחייך, והוא מנענע את הראש, כאילו הוא שמע עכשיו והוא יודע את כל החומש בעל פה, והוא יודע ספרי חסידות, הכל בראש שלו, והוא מנענע את הראש והוא מרוצה כאילו מה קורה, ואי אפשר לעשות לו נחת רוח רק בעניינים של הרבי. אומרים לו זה, הוא ככה מנענע את הראש, עושה יש לו נחת, הוא מחייך חיוך שלא רואים לו את העיניים, שומעים על הבן הזה בישיבה, הוא אומר, הוא לא יכול לדבר, מרוב, זה מה היה מעניין אותו. הוא לא היה, גם הייתי מדבר איתו על עניינים גשמיים, כאילו דברים גם, תסתכל, כאילו עליי הוא מחייך, והוא כאילו לא משדר על הגל, אני על AM והוא על FM. כן. הוא לא, עוד פעם, הוא גם לא יזלזל בך, הוא לא יגיד לך איזה משהו. פשוט לא נמצא במבה. הוא פשוט לא נמצא שם. יש הרבי שלח אותי לפה, זה מה אני עושה. דרך אגב, למה שדיברנו. זה מה אני עושה, הוא גם לא היה רוצה לצאת לשבתות וזה, רק אם זה היה שבתות של המשפחה, כאילו, שבת חתן או זה, אז הוא היה זז, בלי זה, שליח של הרבי, צריך לקרוא בתורה, זו היו מוציאים אותו. מה שצריך, הוא שם למה שצריך. אין דיבורים. אפילו חמותי סיפרה עכשיו, בשבעה, שהם היו צריכים ללכת לאיזה חתונה, והיא צחצחה לו את הנעליים, והוא לא נסע. היא אומרת לו, למה לא לנסוע? מה עשיתי? הוא אומר לה, על פי צוות רבי יהודה החסיד, לא מצחצחים נעליים לפני נסיעה, והוא לא נסע. ולא עזר כלום, הוא לא נסע. הוא לא נסע. יש הלכה, ככה עושים. אין משחקים. אין משחקים. וואי, יהודי, שאני אומר לך, בכיתי המון, כי הרגשתי שפספסתי, היה לי יראת כבוד ממנו, אז הייתי מדבר איתו, אבל כאילו מאוד קצר, כאילו לא, רציתי מאוד להתקשר אליו בכל מיני עניינים, אבל מנעתי את עצמי, ואני מצטער על זה מאוד, ואני חושב שזה אולי הוראה, לחבר'ה, לפעמים אתה רואה איזה מישהו, אל תפחד, הזות דקדושה, תבוא, תשאל, ואני חושב שהרבה פעמים הם נהנים מזה גם. האנשים הגדולים האלה נהנים שבא איזה מישהו והוא רוצה ללמוד ורוצה להתפתח, הם מאוד מאוד מעריכים את זה, כי הם מבינים שהוא רוצה, הוא דרש לי קרבתך, את קרבת השם. זו להתבייש, כי אחרי זה אפשר להצטער. תפוס את האנשים, אתה רואה איזה מישהו גדול, רוץ על זה, אל תבייש. עוד שאלה שככה הקהל שאל, סתם, שאתה בבוקר מלמד באיזה כיתה? תלמוד תורה בלוד, כיתה ג'. יפה, אחרי זה אתה מגיע הערב, כל היום ככה, נכון, אתה קם בבוקר, בדרך כלל. אני צריך לקום ב6, אבל אתה יודע, לפעמים זה 6:30. קם מוקדם, יותר מכל התמימים פה בישיבה. אחרי זה הולך ללמד בבית ספר. אחרי זה צהריים, בטח אתה נמצא במשפחה וזה, מגיע לפה 7:30 בערב, תמיד אתה בא עם אנרגיות. אתם נותנים לי, אני אומר לך אמיתי, זה לא, אני אמרתי כבר, אני מקבל את האנרגיות בגלל שאני בא לפה. אם תראה אותי בבית, לפני זה, אני מרוח.
ממרח. לא, באמת, אני אומר לך, אני מגיע לפה, אני מקבל חיות. לא יודע למה, אני נכנס רק בשער, אני מקבל חיות. אני רואה את החבר'ה צעירים, שבים וזה, מדברים. חשמל מהתמימים. חשמל, הולך, נוסע איתם, מדבר איתם, צחוקים, כאילו. אני אומר, זה מזל שאני עובד עם חבר'ה צעירים, אתה יודע, יש להם חיות. הם, אולם קשה לכם להיות יותר ברוגע. זה הגיל. כן, זה הגיל, בדיוק, אבל לנו זה נצרך. אתם צריכים להיות קצת עם אנשים סקיינים כמונו, ואנחנו צריכים אתכם. עכשיו נראה מי משפיע על מי. כן, נראה לי שהם תלמידי יותר מכולם. אז בדיחה ככה לסיום. וואו. וואלה, שמע. בוא'נה, יש לי המון בדיחות, ועכשיו קיבלתי בלקאוט. טוב, נעשה לחיים. לחיים. וואי. דווקא התלמידים מספרים בדיחות, גם קרש בכיתה, אבל לא, יש בדיחות טובות. אני צריך לשבת על זה. סליחה. נו? לזרוק לך נושאים, תעשה... כן. גן חיות. חזק. טוב, זה טוב. איזה אחד, אז כן, וזה, אין לו עבודה, וזה יושב בבית, אשתו, סיפורים, אל תשאל. הולך לשכת תעסוקה, לשכת תעסוקה, זאת שם אומרת לו, תשמע, אין לי עבודה. אומר לה, אני חייב לעבוד, אין כבר, אני לא יכול לחתום אבטלה, אני חייב עבודה. אומרת לו, תשמע, בגן חיות, צריך דוב, אתה חייב להגיע, וזה, אומר לה, מה דוב? זה דוב זה גדול. אומרת לו, אתה נכנס לתוך התחפושת, אתה צריך לשבת וזה, לעשות מה שאומרים לך. אוקיי, בסדר. הוא נכנס דוב וזה. נתנו לו אוכל, יושב, עושה לפעמים את ההצגה שלו, כאן. בקיצור, הוא רואה ליד, הוא רואה איזה קוף. הקוף הזה מתנענע ככה, וואו. הוא מתנענע בכבדות, כאילו, וזה. אומרים לו, תהיה קוף, הוא צריך לקפוץ, וזה, על העצים, ופה ושם. בקיצור, וואו, ברח לי. זה הקוף... הקוף, כן. הקוף נופל על זה של... כן. אוקיי. הקוף נופל אל הכלוב של הדוב. כן. מגיע בן אדם, אומרים לו באוזניה, אתה חייב לעשות כאילו את הדוב, כאילו אתה בא להפחיד אותו. מגיע ליד הקוף, מפחיד אותו. הקוף עושה את צרכיו במכנסיו. אז הוא מתקרב לקוף. בן אדם פותח את המסכה, אומר לו, נשמה, גם לי אמרו לעשות חיקוי. אוקיי, זה חזק, אבל לא. מה שאני מתכוון, עכשיו אני נזכר. הקוף בא ללשכת... כן, איך זה? יש עוד בדיחה על זה, אני אומר שלך. ככה זה, עכשיו אני נזכר. הקוף בא ללשכת תעסוקה, וזה, אומרים לו, תהיה דוב. אומרים לו, תהיה דוב. עכשיו, הוא דוב כבד, הוא רגיל לקפוץ, אומרים לו, תהיה דוב. טוב, מה, אני אהיה בסיאסטה רגיל, קם, הולך, אוכל של דובים, וזה. טוב. קיצור, הוא רואה בצד השני, הוא רואה שם קוף, אבל הוא מתנהל כבד כזה, כמו טנק, יעני גורילה, והוא לא מבין מה. בסוף מתברר לו שזה דוב, הלך לחתום בלשכת התעסוקה. אמר לו, בסדר. אז הוא בא לגן חיות, סליחה, זה לא לשכת תעסוקה, הוא בא לגן חיות, אז אומרים לו, אתה תהיה... עושה לנו קוף, תהיה... כן, אתה תהיה קוף. אומר לו, אבל אין דוב. אומרים לו, דוב יש לנו, תהיה קוף. בקיצור, הוא... קוף. אז קיצור, הוא מתנהל ככה, אז הוא אומר לו, הדוב אומר לקוף, הוא אומר לו, למה אני קוף ואתה... דוב, בוא נהיה, בכל אחד יהיה מה שהוא יהיה. אז הלכו למנהל. אז המנהל ככה... באים אליו, אומרים לו, למה כל הרעש הזה? זה בואי, כל אחד יתנהג לפי טבעו, יעשה את התפקיד בצורה הכי טובה. אז הוא, באים
באים למנהל, מדברים איתו, אז אומרים לו ככה וככה, אומר לו, לא, אתה תהיה ככה ואתה תישאר ככה. אומרים לו, אבל מה ההיגיון בזה? אז הוא מוריד את הכובע ככה, יוצאים לו אוזניים של חמור, כן? אז אומרים ששמים את החמור מנהל, אז אתה מבין שהקוף הוא דוב והדוב הוא קוף, והכל הפוך, לא נותנים את התפקידים הנכונים. כן, לא, הרבבתי שתי בדיחות, אבל בסדר, הבנתם. כן, זה העניין. כן, זה העניין, זה לא לשכת תעסוקה, הוא בא לגן חיות, חפש עבודה, זה דחפו לו את זה וזה דחפו לו את זה, ומה לעשות שם מנהל חמור. כן. בדיחה טובה לבתי ספר. כן, בדיוק. מה לעשות שם מנהל חמור. תמיד. כן. אז אז אלכס, היה כיף, היה התוועדות טובה, ובעזרת השם, זהו. תודה לחיים, תודה לאווירה, רעיון נפלא, אני אומר לכם, אני אגיד לך למה? לסיכום, אחרי הבדיחה ככה לחזור לשוב, כי זה התפקיד, אבל לפי דעתי, אני אגיד לך למה זה גאוני. כי אני אגיד לך הרבה פעמים לחבר'ה, יש כל מיני קרעים במחשבה או בתפיסות, הנחות העולם, ושאתה שומע את זה מצד מסוים, מצד שני, אתה יכול להבין את הצד השני טוב יותר. וגם אני יכול לשמוע, אני רוצה לשמוע פודקאסט של מישהו שגדל בחב"ד, אז אני אבין גם מה הקשיים שלו, אתה מבין? ואז אולי אני לא יתעצבן שאני אראה דברים שהם לא שייכים, כי לא יש את הקשיים שלו. נכון. וכל אחד יש את המעלות שלו, מה הוא מביא מהבית. את הסיפור חזרה בתשובה שלו. כן, את הסיפור חזרה בתשובה. ובאמת צריך שהקוף יהיה קוף, הדוב יהיה דוב, והמנהל לא יהיה חמור. כן. שכל אחד יביא את האיכויות שלו מהבית, את הנקודות חוזקה שלו, וכמובן הוא צריך להשלים גם את הדברים שהוא לא מכיר, כמו שהבעלי תשובה ילמדו מאלה שגדלו בחב"ד, ולהפך. יש רגעים שצריך להיות קצת קוף או קצת דוב. אמת. אז יפה. חיים לחיים, חבר'ה, תודה רבה. יאללה, פודקאסט הבא, בית המקדש בעזרת השם. חי המלך. אמן.